שלום לכולם. שלום. אנחנו כאן עם פרק מאוד עדכני. כאילו, ובתור אחת שלא משתתפת בפרקים של מה הולך לצאת העונה, זה די חדש לי להשתתף במשהו עדכני. את אומרת את זה, אבל את כן רואה משהו העונה. אז אני אפילו רואה שני משהו עם העונה, אבל אני לא יודעת אם אחד מהם נחשב. הכל נחשב לי, אז גמיש פה. כאילו, אני רואה את אושינוקו, אבל קראתי את המנגה, זה לא כאילו שאני הולכת עכשיו הייפ על כל פרק, אוי מה יקרה, כאילו אני יודעת מה יקרה. ואני רואה את זה רק כי אני עוזרת לפנסה באנגלית להוציא לזה תרגום טוב, כי התרגום הרשמי הוא די... עבודת קודש? כן. עבודת קודש, תודה רבה. והדבר השני שאני רואה, זה באמת אני יכולה להגיד, אני רואה עונתית, אבל כאילו זה פשוט... זה מדבבת שאני ממש ממש אוהבת, שדווקא היא לא כזה, היא לא מדבבת בכזה הרבה סדרות האמת, אז היא קיבלה תפקיד ראשי בסדרה הזאת, היא לסדרה קוראים אדומאי אלף, ואני בספק שיש מישהו אחר שרואה אותה חוץ ממני. לא, אני מכיר אותה, לא נכנסת אותה לרשימה שלנו בסקירה, אבל אני קראתי עליה, זו סדרה על האלפית שהיא אותה קוית, כן. היא חיה מאות שנים, נכון? Okay. כן, והיא כאילו, מלא שהיא אלפית אותה קוית שהיא הגיעה מעולם אחר, היא גם האלה של המקדש, שאיפה שהיא גרה, כאילו. כן, זה ממש משעשע. אז מספקים למשחקים, את אומרת. כן, מספקים למשחקים, באמת, הם מביאים לה בתור כזה קורבנות, בתור כאילו מתנות, הביאו לה איזה קונסולת VR, כל מיני דברים כאלה. בוא נגב, אני רוצה להיות אלף במקדש אם אני מקבל קונסולת VR. וואי, כן, זה ממש מצחיק. אז המדבבת שאני אוהבת, היא כאילו מדבבת את המיקו שאחראית עליה, אז כן, אז הם כאילו שתיהם הדמויות הראשיות, האלפית והמיקו. נשמע חמוד. כן, זה ממש חמוד. תראי אותך, רואה עונתי, כל הכבוד. כן, וואו. נראה אם אני אחזיק בלי לשכוח מזה, ואז לחזור לזה עוד 200 שנה. אוי, אל תזכיר לי, כל הסדרות שבקבר, באונהולד שלי. אוי, כואב הלב. לא נורא, אולי יום אחד. יום אחד. אבל כן, יפה שאת עוקבת. אני, עונה עמוסה עבורי, אני התחלתי לעקוב אחרי איזה 7 סדרות במקביל. וואו, זה לא הולך טוב. זה לא הולך טוב. אני יכולה להגיד. אני משתדל. כבר יש לי פערים, אבל בסדר. נראה את הכל. אבל לא, אנחנו לא אקטואלים על סדרות הפעם, אנחנו אקטואלים על סרטים הפעם. כי מסתבר שיש סרטי אנימה בארץ עדיין, הם לא שכחו מאיתנו. זה עדיין קורה. ולא רק שזה קורה, זה אפילו סרט שציפיתי לו. והגיע סוף סוף סוזומה לקולנוע בארץ, סוזומה של הבמאי מקוטו שינקאי, שהוא הבמאי השם החם כרגע בתעשיית הסרטים היפנית, אם נקרא לזה. ראיתי איזה 10 כתבות שונות שהוא היורש החדש של מיאזאקי, כי לא כתבו את זה שנה שעברה לו סודה, אבל בסדר. נראה לי כל במאי שמצליח הוא איכשהו המיאזאקי הבא בכתבות האלה. כי רק את מיאזאקי זה, אז הוא יהיה, אבל כן. אז שינקאי עשה את הסרט המפורסם, השם שלך, Your Name, שהוא חסד עם האהובים בקהילה בשנים האחרונות לדעתי, אני מאוד מאוד אהבתי אותו, והוא עשה גם אחר כך עוד סרט שנקרא ילדת מזג האוויר. נראה לי שהשם שלך זה יותר מדויק. לא, זה כן, אבל אז זה היה את הסרט השני. לא, התכוונתי, אמרת השם שלך, ואני חושבת... שהפואנטה הוא השם שלך, כי הוא זה שלא ידע מה השם שלה, נראה לי היא ידעת השם שלו. זה נכון, היא ידעת השם שלו. כן. אני לא יודע למה אני קראתי לזה ככה, את צודקת, אני אף פעם לא אמרתי את זה בכל. אני תמיד כותב את זה כשאנחנו מדברים. כן, זהו, כשכותבים את זה זה דווקא טוב, כי זה יכול ללכת על שני הכיוונים וזה מגניב. זה היופי של העברית, אבל כן, טוב, השם שלה. וכן, ואז היה את ילדת מזג האוויר, שלדעתי מיד מינוס מינוס מינוס. עוד לא ראיתי. אני ראיתי אותו כשטסתי ליפן. כאילו, הוא היה במטוס, כן, הוא היה במטוס. די. כן, זה היה ממש שווה, ואמרתי, וואי, מלא זמן אני רוצה לראות את הסרט הזה, אז יאללה, יש לי עכשיו מלא שעות טיסה ליפן, נראה. וזה היה... היי, לא מכבד לשינקאי שאת רואה את הסרט שלו על מסך קטן של מטוס. בסדר, ובוא נגיד שעדיין אפילו על מסך קטן של מטוס, אין ספק שמה שהציל אותו היה אנימציה. אוי, לא. טוב, בנימה אופטימית זו, אני חושב שזה דברים יותר חיוביים להגיד. הרבה יותר, הרבה יותר. אבל לפני שנגיע לסוזומה ויש מה לדון, הגיע הזמן להראות את הדברים שרכשנו, קנינו, השגנו. אז תתחילי, מה יש לך? טוב, פעם שעברה שהיינו בפרק אני ופז, הראיתי דברים מיפן, אבל בגלל שזה היה פרק על Love Live, אז הראיתי דברים של Love Live. אבל אני טסתי ליפן בשביל סטארלייט כמובן,
וטסתי ספציפית בשביל ללכת לראות את המחזה הכי חדש שיצא, מה אתה צוחק? אני טסה עוד פעם ביוני, יש עוד מחזה לראות. את מאוד צפויה לי, אז זה טוב, זה דבר חיובי. אולי יום אחד נעשה פרק על סטארלייט בפודקאסט הזה. אני אצפה, אני מבטיח, יום אחד. תני לי עוד זמן. קיצר, אז הייתי במחזה, ולמחזה כאילו יצא, דבר ראשון יצא לו כאילו סינגל עם השיר הנושא של המחזה, היו בו הרבה שירים מן הסתם, כי זה מחזה מר, אבל היה כאילו את השיר נושא של המחזה, אז גם יש לי את ה... סינגל שלו, שלא רואים כלום. וואו, הנה, ככה. אופה, הנה, ככה. כן. אני אוהב את הקאבר. כן, הוא ממש מגניב, ומאחורה גם יפה. נייס. זה במגדל טוקיו. מגניב, אוי, איך אני אוהב את מגדל טוקיו. גם אני, לגמרי מגדל טוקיו אהובי. אני מתגעגע. ועוד משהו קטן שהבאתי, זה סתם כזה לתת קצת טעימה מהמחזה. אז במחזות מוכרים, כחלק מהזה מוכרים... כמו מין תוכניה כזאת, יש לנו כמובן ג'ירפה מאחורה. זה זוהר. כן, זה זוהר. ובפנים יש כזה תמונות כזה של המדבבות בבגדים של ה... או, רואים? זה חמוד. כן, רגע. אם אני כבר על זה, אז המדבבת שהזכרתי, שמדבבת בדומאי אלף, גם השתתפה במחזה הזה. אז נראה אותה. יש תמונות של כל המדבבות שהיא אוהבת, על הקיר. זה הקיר שאתם לא רואים. האמת שלא, אבל הנה זו זאת. נייס. כן, זה גם, לא יודעת, אתה בטח לא מזהה לפי הבגדים או משהו, אבל זה אחת שיש לי בתמונה בטלגרם, כאילו הדמות. זאת הבננה. לא, בננה זה אחרת, אתה רוצה לראות את בננה? הנה בננה. אופה, הנה היא. כן, היא ממש ממש מגניבה, יש לה שתי חרבות, למרות שפה היא מחזיקה רק אחת. אבל... היי, חרבות, יותר חרבות יותר מגניב. נכון, בננה היא הכי מגניבה מהדמויות הראשיות של האנימה, זה אין ספק. זה היחידה שאני מכיר, למרות שקצת חבל לי שהיא לא בלונדינית. היא בלונדינית, אבל זה כהה, ובתמונות לא רואים את זה כל כך. זאת אומרת שהיא בננה שהבשילה. כן, היא בננה בשלה במיוחד. היא דבש, מתוקה כמו דבש. מתוקה כמו דבש, זה התיאור שהכי מתאים לה ששמעתי. אוקיי, מגניב, נראה שנהנת מיפן, שמח בשבילך. מאוד, מאוד נהנתי. מצפה לטוס. אני ממשיכה להגיד את זה עם חיוך כזה ענקי על הפנים. אני כל כך מתגעגע, אבל לא, אני לא אדבר על זה יותר, זה כואב לי מדי. מה שאני הבאתי, זה בדיוק מה שהגיע אליי עכשיו בדואר. יא! רואים טוב? כן, רואים טוב. בלו-ריי, נכון? כן, הבלו-ריי של המסע המופלא, סרט ג'יבלי, מאוד. מאוד מוכר, אני מניח שכל מי שצופה בנו מכיר אותו. התחלתי קולקציית בלו-ריי בזמן האחרון כתחביב, כדי להשיג כל מיני דברים שאני רוצה שיהיה לי אותם בקולקציה, והם לא מנגה, או שאני לא רוצה רק פיגרים שלהם. אז לאט לאט, אין לי הרבה כרגע, אבל לאט לאט אני צובר יותר ויותר, וזה גם לא כזה יקר. רגע, אז איזה בלו-ריי יש לך חוץ מהמסע המופלא? מבחינת אנימה יש לי את הנסיכה מונונוקה שקניתי לפני כמה חודשים ואמרתי אני חייב גם את הסרט השני האהוב עליי של ג'יבלי, לא יכול רק את הנסיכה מונונוקה, אז קניתי את המסע המופלא ויש לי את קוד גייס. יפה, got a rap my favorite series. יפה. אז כן, אז זה יש לי גם ספיידר ורס, יש לי סרט הבאות בדיוק הגיע, סרטים טובים, אבל כן אני ממש מרוצה ואני נהנה להתחיל את זה, וזה מאוד נחמד שיש לי עוד פיסת מדיה לאסוף שהיא לא מנגה או פיגרים, כי כבר התשתי את הנושא הזה. כן, בתור אחת שאוספת מלא מכל דבר אני יכולה להבין אותך. ובצירוף מקרים, האמת שגם אני סוג של הולכת להתחיל לאסוף בלו-ריי. אופה, מזל טוב. כן, עד עכשיו לא היה לי, בעיקר לא קניתי כי לא היה לי איך לנגן את זה, אבל עכשיו קניתי נגן בלו-ריי, עדיין מחכה שהוא יגיע, ומעבר לנגן בלו-ריי, תודה. הזמנתי, כאילו עשיתי הזמנה מוקדמת לבלו-ריי של ההופעה שהייתי בה ביפן, לא המחזה, הייתי גם במחזה וגם בהופעה, אבל הבלו-ריי של ההופעה הוא אמור לצאת בסביבות יוני כזה, אז עשיתי לו הזמנה מוקדמת, וזה כנראה יהיה הבלו-ריי הראשון שלי, שזה נחמד. מדהים שאני עם אנימה, ואת כבר עברת ישר להצגות ולהופעות. כן, זה פשוט כן, אני מפחדת שאף אחד לא יעלה את זה לאינטרנט, לעומת אנימה שיחסית קל למצוא בלו-ריי באינטרנט. לא, את צודקת, עדיף שזה יהיה אצלך, עכשיו שאני חושב על זה ככה. כן.
מעריצה אמיתית, אין מה להגיד. כן, בהחלט הוכחתי את מעריצותי בפודקאסט הזה, כאילו, אם יש פודקאסט שאני נמצאת בו שלא הזכרתי את סטארלייט, כאילו לא נראה לי שיש, אין מצב שיש. לא, אין סיכוי, ואני מבטיח לך, אני גם אשלים את זה מתישהו, תני לי עוד קצת זמן. אוקיי. נגיע לשם. אני מתירה לך את הלחקות עד שתוכל זה. סבבה. טוב, אבל יש לנו עוד נושאים אחרים לדון בהם, כמו סוזומה. אבל אני חושב שיכולנו לעשות פתיחה לפודקאסט, אז בוא נעשה כזה גישור כזה. אנחנו אנימה פאקו. אנחנו פודקאסט על אנימה, גיימינג ותרבות יפן. היום אנחנו נדבר על סוזומה של שינקאי. זה נחמד שהסרט מוקרן בקולנועים, הוא עדיין מוקרן אם עוד לא צפיתם בו ואתם לא רוצים ספוילרים. אני חושב שניכנס לספוילרים יותר מאוחר, זה יהיה עדיין אפשר להקשיב בהתחלה. ואנחנו כמובן נצליח לכם ללכת לראות אותו, זה נחמד שהסרטים האלה מגיעים לכאן, זה נחמד לתמוך בזה שהם כאן. התרגום גם היה אחלה, אז אם זה מישהו שתאר מזה... אני מכירת את הבחורה שתרגמה אותו, אז... תמסרי לה עבודה טובה, ותודה כן, רבה. כן, באמת הייתה עבודה טובה, היא גם, לפני שהלכתי לראות, היא ביקשה ממני לשים לב, היא, כאילו אם יש הערות להגיד לה וזה, ובאמת שהשתדלתי, כאילו גם זה בא לי טבעי, גם אני יכולה ליהנות מהסרט וגם לחשוב על הערות, כי ככה זה כשאתה מתרגם בעצמך. ובסך הכל היה לי 3 נקודות שחשבתי עליהן במהלך הסרט, וכאילו, וכשיצאתי מהסרט זכרתי רק אחת מהן, אז כנראה ש2 האחרות לא היו כאלה נוראיות, אז באמת... זה לא הרבה. כן, זה לא הרבה בכלל, זה לא הרבה בכלל, כן, זה באמת היה תרגמות. והי, זאת רמת אכפתיות שאני, הלוואי שהיה לכל המתרגמים שתרגמו בארץ עד עכשיו. כן, לגמרי. כאילו, בסרטים. אז זה טוב. היא תרגמה גם את הסרט של וואן פיס. נכון, וגם שם היה אחלה תרגום. נכון. למרות שנראה לי שהיא השתפרה מאז, זה נרגיש יותר טוב הפעם. כן, אני מסכימה גם. כן. אז הסרט עדיין מוקרן, אני חושב שיש הקרנות היום, מחר, אולי גם יהיה בחמישי. לא בטוח, אבל בכל מקרה... והפרק עולה ביום שישי, אז אם עוד לא יצא לכם לראות אותו... לא משנה, אולי יהיו עוד הקרנות. אולי יהיו עוד הקרנות. סליחה על זה. בכל אופן. אני מקווה שיהיו. אני מקווה, כי הסרט רץ רק שבוע, שבועיים, זה לא הרבה. כן, אני צפיתי פה ביום שישי שעבר, וזה היה היום השני שהוא הוקרן בו. גם אני, באותו יום. אבל מקווה שיהיו עוד הקרנות, בכל אופן... אני רוצה לשמוע דעתך, מה חשבת עליו? האמת שמאוד אהבתי אותו, כאילו נהניתי ממנו, כפי שאפשר להבין יותר מילדת מזג האוויר. האמת שבגלל ילדת מזג האוויר, שגם ראיתי אותה ממש לא מזמן, אז עוד יחסית תראי לי, אתה יודע, באתי כזה בלי ציפיות בכלל, והייתי כזה, אני מקווה שכאילו, הייתי יחסית אפילו עם ציפיות ממש נמוכות, אפשר להגיד, ואז כאילו, זה שזה היה טוב, אז זה ממש כאילו נהניתי בגלל זה. אז כן, יצאתי סך הכל עם חוויה חיובית, האנימציה הייתה מהממת, משגעת, אני כל כך שמחה שהלכתי לראות את זה בקולנוע. הסרטים שלו ראויים להיות בקולנוע, המסך עושה לזה כל כך הרבה חסד, המסך הגדול, פשוט. לגמרי, לגמרי. והסראונד, הסאונד היה כל כך... כן, וגם הסאונד היה מדהים. ממש אהבתי את סוזומה, כאילו הדמות הראשית. שזה נדיר, אני בדרך כלל לא אוהבת דמויות ראשיות, זה ממש נדיר שיש דמות ראשית שאהובה עליי, ואת סוזומה אהבתי. וגם הסיפור היה סך הכל מעניין, כאילו, אני והאחיות שלי יצאנו ממנו עם כמה שאלות, וניסינו כזה לדון בינינו לבין עצמנו על כל מיני דברים בעלילה, שזה גם היה נחמד, לפעמים כאילו אם הסרטים לא משהו, אתה רואה את הסרט, הסרט נגמר, טוב זהו, אתה לא חושב עליו יותר מדי, אבל פה כאילו... יש על מה לחשוב, שמצד אחד גם אולי טיפה מבאס שלא עלנו על הכל על הסרט, מצד שני הוא היה מספיק מעניין כדי שנמשיך לחשוב עליו אחרי. כן, אני מסכים, אין ספק שיש פה עולם שהוא בנה שהוא מאוד מעניין בפני עצמו, דרך שבה הוא משלב מיתולוגיה יפנית ואת השינטו ואת כל האלמנטים האלה תוך הדיבורים שלו על נושאים אקטואליים ביפן, זה עובד, וזה עובד מאוד טוב. אז יש פה עולם שהייתי שמח שהיה ממשיך לחקור אולי, ועוד סרט, אולי בדרכים אחרות, כי זה כן, יש פה הרבה פוטנציאל, בכלל, כלוקיישן. כן, אני מסכים איתך, אני גם מאוד נהניתי מהסרט. אני חושב שהוא לא יותר טוב מהשם שלך, זכרתי, אבל אני חושב שלמרות שהוא לא יותר טוב מהסרט הזה, אני לא ציפיתי שיהיה יותר טוב, כי השם שלך היה כאילו ברק ובקבוק, זה היה סרט כל כך מוצלח, כן. שהגיע כמעט משום מקום, כי שינקאי לא היה אז, נכון. הבמה המוכר שהוא היום. ואני לא ציפיתי מזה לכלום, ועכשיו הציפיות היו בשמיים. זה גם הסרט הראשון שראיתי שלו אחרי השם שלך, אז זה היה, כאילו, ניסיתי להתאים ציפיות, לא לבוא יותר מדי מתרגש,
וכן, אני חושב שסך הכל זה סרט מוצלח, סרט טוב, אני מאוד נהניתי מהסיפור הכללי, אני חושב שסוזומי mm-hmm. באמת דמות כיפית ששמחתי לעקוב אחריה, והיא מאוד מאוד ספונטנית, והיא מאוד מאוד אימפולסיבית, אבל יש לה צד מאוד מאוד רך, שכן אפשר לראות בסרט, שזה היה מאוד נחמד. אני כן חושב שהקאסט המשני טיפה נפל, כאילו הוא לא קיבל מספיק תשומת לב במהלך הסרט כדי באמת לעזור, זה מאוד מרגיש הסיפור של סוזומי, כמעט בלבד. כן, זהו, אני... מבחינתי אפילו, אי אפשר אפילו להגיד שיש קאסט משני, הם היו כאילו הרגישו מאוד, מאוד כלים עלילתיים. אולי חוץ מסוטה, אבל... הוא לידרלי כלי עלילתי. כן, כן, אבל לפחות, אתה יודע, נתנו לו אופי, הוא היה שם כל הזמן, הוא כאילו גם היה כזה הסיבה הראשית לכל הסיפור בתכלס, אז היה לו קצת יותר עומק מ... שאר הניצבים שהופיעו שם. וואו, כל כך נכון. רגע, למי שאולי שומע אותנו ולא קרא על מה הסרט, אני לא יודע אם עשינו תקציר, אני אעשה משהו קצר. כן, תעשה משהו קצר. אופס. אז, סוזומי זה סרט שעוסק בסוזומי, שהיא נערה בת 16 או 17, משהו כזה. כן, 16. לומדת באזור כפרי ביפן, את זוכרת האזור הספציפי? לא, אני רק זוכרת שהיא שטה לאיזה אי, ואז היא הייתה בקובה. כן, אז היא מתחילה מאיזה אי, לדעתי. היא גרה באיזה אי. כן, באחד מהאיים הדרומיים, אבל לא יודעת אם באי או רק החלק הדרומי, אבל כן. היא גרה במקום מאוד מאוד יפה. כן, כן. כמו כל יפן. כן. וכן, יום אחד היא נוסעת לבית ספר על האופניים, והיא פוגשת בחור מסתורי וחתיך אש. הוא מסתכל עליה והיא... סליחה, והוא שואל אותה פתאום, תגידי, איפה יש פה הריסות? היא אומרת לו, ואז מפה לשם... היא לא מפסיקה לחשוב עליו. היא גם לא מפסיקה לחשוב עליו, וגם מתחיל מסע מטורף ברחבי יפן, שבמהלכו היא צריכה לעצור אסונות טבע מלהתרחש באמצעות, בואי נקרא לזה כל מיני... דלתות. דלתות. יש הרבה דלתות בסרט. היא צריכה לסגור דלתות. זהו, נעילת הדלתות של סוזומי, זה השם הרשמי המלא? כן. זה אגב שם יותר טוב מסתם סוזומי, לדעתי. כן, אני מסכימה, אבל השם סתם סוזומי בא מהאנגלית, שקראו לזה סתם סוזומי, ואנחנו יודעים איך האנגלית מטפלת בשמות. יפ, זה לא מפתיע אותי, זה עדיין מדכא, אבל כן, זה התקציר, זה סרט שהוא מאוד מאוד, הייתי אומר שלמרות שהוא מתעסק בנושאים כבדים הוא די קליל, מי שרוצה הרפתקה כזאת, road trip כזה כיפי, רואים המון את יפן, רואים הרבה מנופים של יפן, כמו ששינקאי אוהב. כן. ויש כיסא לדבר, אז זה גם קורה. אז כן, בואי ניכנס יותר לעומק של העלילה של הסרט. אמרנו עכשיו בתקציר, סוזו מצליחה למנוע אסונות טבע, בעיקר רעידות אדמה. ומה חשבת על הדבר הזה, על הנושא הזה? זהו, הקונספט בתור קונספט היה מאוד מעניין בעיניי. כאילו, הסרט בכללי הוא פשוט הרגיש לי מאוד יפני. הכל בו, מהדיבור על רעידות אדמה, מי זה שזהו ממש כזה love letter לכל האזורים הפחות מוכרים ביפן שעוברים בהם, ובאמת שכאילו, הוא הרגיש לי, הוא היה נורא יפני ואני ממש אהבתי את זה. בסופו של דבר, לכל האלימות בערך, או לפחות לרובם, יש איזה מין משהו שאתה מסתכל עליהם ורואה, טוב, זה אנימה, אבל לא תמיד זה נותן לך תחושה של זה יפני, כאילו... כן, זה הרגיש לא, מאוד דבר. ביפן, כן, כן. לגמרי. והקונספט של הדלתות, לדעתי, היה קונספט ממש ממש מגניב, שצריך כאילו לסגור את הדלתות, כדי שלא יצא תולעת הזאת, ולא תגרום לרעידות אדמה. כן, אני כאילו אהבתי זה, אני חושב, לא חושב שהיו יכולים לקחת את זה כאילו למקום אחר, אהבתי את המקום שהם לקחו את זה, לא יודעת, אין לי רעיונות אחרים בנושא. כן, אני חושב שסיפור, זה סיפור מאוד מאוד פשוט, כביכול. זאת אומרת, יש דלתות שמובילות לעולם אחר, אנחנו צריכים לסגור אותן כדי למנוע שיקרו דברים לעולם שלנו. זה לא מאוד מורכב, אבל הסרט משתמש בזה פשוט כדרך להזיז את סוזומי ולהרים אותן מהתחת, כאילו, במקום שאתה פסיך, כי השגרה שלה מאוד מאוד מסוימת, ואז היא צריכה לצאת מאזור הנוחות שלה, והיא צריכה
לצאת לאיזה מסע שקורא להביא דברים לעצמה, וזה שוב, הכלי העלילתי של מסע גיבור זה מאוד פשוט, אבל כן. זה כן עבד כי מרגישים את האהבה הזאת שדיברת עליה ליפן, מרגישים ששינקאי מאוד מאוד אוהב את המקומות שסוזומי מגיעה אליהם, וכל פעם אנחנו רואים פיסה אחרת מהם, שזה מתחבר איזה פאזל מאוד מקסים של איך הוא רואה את יפן ואיך סוזומי חווה את יפן, וגם מדובר על נערה שלא יצאה אף פעם מהאי שלה, והיא חווה מקומות חדשים, והיא חווה נופים חדשים, ופוגשת אנשים, שזה משהו מאוד מקסים וראשוני כזה, כאילו החוויות הראשונות האלה מחוץ לאזור הנוחות שלך. כן, האמת שאני לא התחברתי אליו. למרות שהם כולם היו דמויות ניצבים ולא עמוקות כל כך, זה באמת היה בין האלמנטים שהכי אהבתי, שהיא פשוט הלכה ופגשה אנשים, והם לא רק עזרו לה וזהו, היא גם היא עזרה להם בתמורה, אם זה היה לעזור בפונדק איפה שהיא ישנה אצל הילדה היא, או שהיא עזרה בבר של האמא הזאת, כאילו זה לא היה רק עזרו לה וזהו, כי הייתה צריכה עזרה, היא גם, זה היה הדדי, שזה משהו שאהבתי, וגם לראות כאילו, שוב, למרות שלהם לא היה עומק, כן הרגשתי שסוזומי התחברה אליהם, כאילו, הרגשתי שלנו לא הראו הכל, אבל זה כן היה אמין מבחינתי שסוזומי התחברה אליהם, וזה שהם הבטיחו כזה להיפגש שוב וזה, ואז בקרדיטים אתה באמת רואה אותה חוזרת, זה, אני ממש אהבתי את זה. כאילו, אני סקרית לדברים האלה. תראי, אני מסכים איתך שהדמויות האלה לא מאוד דמויות, הן לא ממש מתפתחות, היא רואה אותה רק לסצנות של כמה דקות רוב הזמן, אבל אני כן הרגשתי שהיה איזה חיבור שאפשר ללמוד משהו על עצמה, וזה הדבר שאני חושב שהוא הכי חזק בסרט, המסע האישי של סוזומי והדמות שלה ואיך היא מתפתחת. כן. כי אומנם זה לא נעשה באופן דרסטי, היא לא משנה עכשיו את כל החיים שלה, אבל אני כן מרגיש שרואים שהיא עוברת חוויות שמשנות אותה, ורואים שהיא עוברת דברים שגורמים לה להבין על עצמה הרבה יותר, ולמצוא פינות חדשות באופי שלה, זה דברים שהיא אף פעם לא עשתה. וזה היה מאוד מאוד אפקטיבי, בעיקר בגלל שהיא צריכה להיות עכשיו גיבורה גדולה, שמצילה את יפן ועושה את כל המעשים ההירואיים האלה, אבל דווקא הרגעים הקטנים שלה עם הדמויות האלה, זה מה שהפך אותה ליותר אותנטית. כן, אני גם חושבת שגם לפני שהיא יצאה למסע, ראינו שהיחסים שלה עם דודה שלה הם לא מאה, אבל כאילו זה היה כן. ברור בהתחלה שהיא לא יודעת איך להביע את זה, או איך להתמודד עם זה, ובאמת זה שהיא יצאה למסע, זה עזר לה גם במישור הזה, כאילו אחר כך היא כבר הייתה יותר מסוגלת לעמוד ולדבר, ולדעת נגיד שכשהדודה שלה אמרה לה כל מיני דברים, והיא ידעה שזה, כאילו היא כן נפגעה מזה, אבל היא ידעה שזה לא עכשיו איזה משהו שהיא באמת חושבת, וזה הרגשות היחידים שלה, כאילו. מסכים לגמרי. אני כן סקרן, אבל דיברנו קצת על הדמויות האחרות, שאלתי אותך, אמרת שהן קצת לא באמת קיימות, אבל היו כן דמויות שהיו מאוד נוכחות בסרט, שזה סוטה ודודה של סוטה. זהו, על סוטה אני לא חושבת על זה, את זה. אז זהו, מה נתך על סוטה? סוטה לדעתי, חוץ מזה שזה מבאס שהוא היה כיסא רוב הסרט. כן, נראה לי, זה שם ספוילרים? זה כאילו זה היה בטריילר? זה היה בטריילר, כן. גם תקשיב, לפני שלא ידעתי כלום על הסרט, לא ידעתי עליו שום דבר, הדבר היחיד שידעתי עליו, זה שאנשים מתבאסים שהחתיך הוא כיסא רוב הסרט. זה הדבר היחיד שידעתי על הסרט. נשבעת לך, הדבר היחיד, לא ידעתי כלום חוץ מזה. אני חייב להגיד אבל, שאפילו בתור כיסא, הקריזמה שלו יוצאת החוצה, זה מאוד מרשים. כן, לגמרי. הכיסא הכי קריזמטי שפגשתי. אין ספק. כן, אבל כן, סוטה היה דמות שחבל לי עליה קצת, כי הרגשתי שהיה יכול להיות שם הרבה יותר, זה לא רק כי הוא היה כיסא, הוא קצת כאילו זז הצידה, כי הסרט הרי מאוד מתעסק בסוזומי ובמסע שלה, כן. ובשלב מסוים זה מרגיש שסוטה הוא יותר דקורטיבי, הוא שם כי הוא צריך להיות שם בשביל העלילה, לא הרגיש שיש ביניהם מספיק דיאלוג, כאילו היו ניצנים של זה, אבל היה לי חסר עוד מהקשר ביניהם, בעיקר כי הסרט מוכר לנו את החיבור ביניהם כמשהו שהוא מאוד מאוד חשוב בסיפור. נכון. אני יכולה להבין את הטענה הזאת, כאילו, וגם יש לי, כשנגיע לחלק של הספוילרים, האמת שיש לי כזה מה להגיד בנושא. אני יכול לדמיין. אבל שוב, כאילו, אם באים בגישה שלסרט קוראים סוזומי והוא על סוזומי, אז פחות כאילו, אז אני מרגישה ש
בגלל שכאילו הבנתי שזה הסיפור עליה, בגלל זה פחות הפריע לי שהדמויות האחרות היו ניצבות, או שדמויות כמו סוטה לא מימשו את הפוטנציאל שלהם. כאילו, אני בדרך כלל מהאנשים שמעצבן אותם, שלא מולדים לדמויות תשומת לב. אבל פה, לא יודעת, כאילו, בגלל שהייתי במיינדסט שזה הסרט עליה, וזה מה שאנחנו הולכים לראות, אז זה פחות הפריע לי משום מה, לא יודעת. כן, לא, אבל הסרט מאוד מאוד מבסס, שזה משהו שהיא צריכה לעבור, סוטו יותר בגדר מנטור, הוא מלווה אותה. אז זה לא כן. כזה הפריע לי כשהוא לאט לאט נעלם מהעלילה, פשוט הרגשתי שבגלל שהסרט כל כך מתעמק בקשר שלהם כמשהו משמעותי, זה קצת מתפספס בגלל שהם לא השקיעו מספיק במערכת היחסים שלהם. כן. אבל אני מסכים שיש לו, יש לו הרבה צ'ארם, אני גם חושב שהוא, כאילו, כל הלור הזה מאחורי הדמות שלו מאוד מעניין, בסדר, משהו גם שהייתי רוצה אולי אפילו יותר שיתעמקו בו. איך שהם בעצם פותחי וסוגרי דלתות שהתקיימו במשך מאות שנים, יש לו שושלת שלמה מאחוריו, זאת אומרת, יש פה כאילו הרבה היסטוריה מעניינת, וסוטה כמעט ולא חוקרת את השורשים שלו, זאת אומרת, יש לו דמות שמאוד בטוחה בעצמה, ויודעת מה היא רוצה מההתחלה. כן, זה יותר כמו הרגיש לי שהוא פשוט, כמו שאמרת, הוא בטוח בעצמו, אבל לא בגלל שהוא לא חקר. דווקא לי זה נראה שהוא חקר, והוא יודע, והוא מבין בנושא כל כך כל כך טוב, שפשוט כאילו אנחנו ראים אותו כבר בשלב של האחרי. זה הרושם שאני קיבלתי. לא, את צודקת, ואז לא נשאר הרבה מה לעשות איתו, מעבר לתת לסוזון ולא לדבר. אבל אם כבר עשו אותה, אני חושב שהדמות של החבר שלו, סריזאווה, הייתה דמות ממש כיפית. כן, הוא ידע. הוא הגיע יותר מאוחר, אבל הוא נחמד מאוד, הוא גם מאוד מאוד אתנחתא קומית. כן. שזה בניגוד מוחלט לאתנחתא קומית שפחות אהבתי, שזה דייג'ין. שהוא היה שקט קטן ומעצבן. כן. ואני עוד אוהב חתולים, כן? אני ממש אוהב חתולים. אבל דייג'ין היה דמות מאוד מתקן. הוא הזכיר לי את קיובי. נכון, זה בדיוק מה שאני אמרתי. ישבתי שם, אמרתי, זה מדוקה או לא עובר אגן? כן, כאילו, לא יודעת. אתה צריך להחליט אם אנחנו נכנסים לספוילרים או לא, כי אני כבר... לא, עוד לא, עוד לא. אני לא יודעת מה הקו. אבל אנחנו, מה זה נפתח עליו אחר כך? כן. אז בואי נעבור, אני רוצה לשמוע מה דעתך על הפרזנטציה של הסרט. האנימציה, הסאונדטראק. מדהים. באמת, אין לי... כאילו, היה שם קומפוזיציות כל כך יפות, ובאמת, והרקעים כאילו היו מדהימים. כל פעם שדלת הייתה נפתחת והיינו יכולים לראות מה יש בפנים, מהמם, מהמם, מהמם. אם כבר כאילו מדברים על דברים ויזואליים, ממש אהבתי שסוזומי לא נשארה באותם בגדים כל הסרט, שממש היה דגש על זה שהביאו לה סתם בגדים כדי שהיא לא תראה כמו ילדה שברחה מהבית, או שהיא לוקחת לו את הנעליים, כל מיני דברים כאלה. זה ממש כאילו דגשים שאהבתי, כי בדרך כלל זה לא דברים ששמים אליהם יותר מדי לב. אם אין לזה זה משהו, לא יודעת, אז זה תשומת לב לפרטים שאהבתי. לא משקיעים באיך שדמויות נראות בדרך כלל. זה היה מאוד מרענן שהוא אשכרה שם לזה לב והצביע על זה ואמר, הנה היא מחליפה בגדים שוב, והנה היא מתעסקת גם בדברים הקטנים והיומיומיים האלה, בין אם זה לזכור לאכול, או שסוטה או שואל אותה אם היא רעבה, כי הוא רואה שהיא לא אכלה וקשה לה, זאת אומרת, יש הרבה דגש על הפעולות הקטנות האלה, השגרתיות שאנחנו עושים, כן. שבדרך כלל סרטים לא מתמקדים בהן יותר מדי, אז זה היה נכון. מאוד נחמד כן. לראות את זה. ומעבר לזה, אני גם חושב שהעובדה שהיה הרבה התייחסות למדיה בסרט, היא מאוד מסקרנת, כאילו זה שינקאי עבד בעבר עם הטכנולוגיה ועם טלפונים והכל בסרטים שלו, אבל זה הרגיש אפילו יותר משמעותי כאן, כי זה ממש חלק מהעלילה, הם מגיעים ללוקיישנים מסוימים בעקבות הרשתות החברתיות. כן. אז היה נחמד לראות את זה, כאילו, סוף סוף הדברים המודרניים האלה נכנסים לא רק בסרטים של סודה, שממש לוקחים את זה למקום רחוק, אלא אפילו בחיים היומיומיים של דמויות. אהבתי את זה. כן, כן, זה גם היה נחמד. דווקא כאילו לפחות באנימות שאני רואה זה יחסית כזה כבר common שרשתות חברתיות הם חלק מהעלילה ודברים כאלה, אז דווקא מה שאני אהבתי בקטע הזה של הטכנולוגיה זה היה התראת רעידות אדמה שיש להם. וואי, זה היה כל כך מלחיץ. כן, זה היה מלחיץ, אבל זה היה מגניב. כן, זה היה מגניב, למרות שאני טוען אתה יכול לעשות את זה אישי, כי הרגיש לאנשים שמים יש צלצולים שונים. נגיד, זה היה משהו אחר? אני מאמין, זה בטח כאילו, אני חושבת שזה מבוסס על הרינגטון של הטלפון שלך, כאילו, זה כאילו שולח לך הודעה, זה לא מצלצל איזה צלצול.
אז כאילו זה הרינגטון של ההודעה שלך, נראה לי. יכול להיות, אני לא יודע אם שמתי לב, צריך עוד צפייה בשביל זה. כן. אבל כן, אהבתי את זה מאוד, כי זה ממש מכריח את, את האיום הזה עליהם, של רעידות האדמה, שזה גם תמה שהסרט מאוד מאוד מתעסק בה. כן. של עד כמה זה משפיע על היפנים, העניין הזה של הסמנות הטבע, הספציפית רעידות האדמה, והנזק שזה משאיר מאחור. זה סוג שהוא מאוד מאוד רלוונטי לסרט, אני חושב שהסרט עושה את זה ממש טוב. זאת אומרת, הוא לא משקיע בזה את כל הזמן שלו, אבל ניכר שזה נושא שמעסיק את צ'ינקאי, וזה מאוד אקטואלי ליפן עכשיו. כן. גם זה וגם ההתרחקות מהכפרים והמעבר לערים הגדולות. נכון. זה עוד נושא מעניין שהסרט נוגע בו, שממה שאני קראתי והבנתי אחרי הצפייה בסרט, זה נושא שהוא מאוד מאוד בוער עכשיו ביפן. כי מסתבר שהרבה הרבה כפרים ננטשים לטובת הערים גדולות בעשורים האחרונים, בגלל... אני שמעתי שזה באמת קשור, אני שמעתי שיש כל מיני מקומות ביפן, כאילו כל מיני בתים נטושים שאתה יכול לקנות ממש בזול, וכל מיני דברים כאלה, באמת מהסיבה הזאת, כאילו. כן, אבל אני לא יודע אם אני רוצה להיות לבד בכפר יפני, בלי אף אחד סביבי. זהו, כאילו איפה שקראתי את זה, אמרו שיש כאלה גם בטוקיו, אבל אני הייתי כזה, דאוט. אולי הם מתכוונים טוקיו במובן הרחב יותר של טוקיו. אולי. טוקיו במובן של כזה שעתיים נסיעה ברכבת. בדיוק. זה עדיין טוקיו טכנית, אני מניח. כן, האמת שבאחד מהפעמים שהייתי ביפן, אז למדתי שם באיזה בית ספר, וגרתי אצל משפחה מארחת. למשפחה הזאת גרו שעה ברכבת מתחנת שינג'וקו, אז כאילו. אומייגאד. וזו המשפחה המארחת שמצאו לי כדי ללמוד בבית ספר הזה, כן? וואו, זה אכזרי. אבל לפחות מצאו לך מקום. לא, זה הזוי, אתה... בטעות, כשאני הייתי ביפן, אני הייתי ביפן, לקחתי רכבת בטעות בצד השני. אוי. הייתי מתרחק מטוקיו, ומתרחק ומתרחק. אוי. חצי שעה עד התחנה הבאה. ואני יושב שם בחוסר אונים, ואני כזה... אנשים נוסעים את כל זה לטוקיו כל הזמן, וזה ממשיך להתרחק, יש עוד הרבה תחנות, וזה תמיד חצי שעה 40 דקות בכל תחנה. אוי, על איזה רכבת עלית? לאן רצית לנסוע? לא, לא לכיוון הזה. רציתי לחזור. אוקיי, לא, הרכבות ביפן עשו לי הרבה טראומה אז בימים הראשונים בטוקיו. זה נראה לי גם קרה לי פעם אחת, שכאילו שהייתי ביוקוהמה, כי גם הלכתי לאיזו הופעה, וההופעה הייתה ביוקוהמה, אז המלון שלי היה ביוקוהמה, אבל כאילו מן הסתם את רוב הימים שלי ביליתי בטוקיו. זה גם בערך שעה 40 דקות נסיעה כזה. ואז באחת הפעמים שהייתי אמורה לחזור למלון, בטעות לקחתי את הקו ההפוך, ואז אני זוכרת את כל הדרך הזה. זה סיפורי אימה של מטיילים ביפן, אני נשמע. וואי, זה היה ממש בטעות, זה בדרך כלל לא קורה לי, אני טובה עם הדברים האלה בדרך כלל. לא, תמיד צריך לחדש להתרגל לאיך שזה עובד ביפן. האמת שבסגווי נחמד, גם בסוזומה עשו את זה, היה איזו סצנה של סוזומה כזה, כי היא לא מכירה את התחנות רכבת, אני מתבלבלת באיזו תחנת רכבת, היא לא מבינה מה הולך. כן, וסוטה מסביר לה. כן, כן, וזה היה כל כך רילייטבל, הייתי כזה, ככה אני התנהגתי. כן, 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 לגמרי. אז כן, הסרט עשה את זה מאוד מאוד טוב. אבל מעבר לדברים הקטנים האלה, אני חושב שגם מבחינת הנראות של הסרט עצמה, גם האנימציה שהיא יפהפייה, וגם הייתי אומר שלשינקאי יש אהבה מאוד גדולה לאפקטים, לפלרס ולכל מיני דברים כאלה, אבל דווקא בסוזומה הרגשתי שהוא יותר התמתן, כן. ועשה את זה יותר ריאליסטי, מה שהפך את הדברים הפנטסטיים בסרט להרבה יותר משמעותיים ומרהיבים. נכון. כי זה לא עכשיו מוצג, לא הכל מוצג כיפה ומקסים, אלא ספציפית הדברים שחשובים שיהיו, כמו הדלת לעולם שאחרי והדברים האלה. זאת אומרת, כן. הרגיש שהוא מתמקד בלשכלל את הטכניקה שלו, שזה היה מאוד מאוד נחמד, בעיקר אחרי השם שלך, שהיה מאוד מאוד כבד על האפקטים, והנה הכל יפה. כן, נכון. שם זה היה... הם כותבים אחד על השני בטושים, אבל זה חייב להיות עם מלא... זה מרגיש כאילו הם כותבים עם נצנצים. כן. לגמרי. וגם זה, וגם הסאונדטרק היה ממש ממש מעניין, כי בדרך כלל סאונדטרקים של שינקאי הם נדרים, ויש לו את הלהקה הביתית שלו, שזה רד ווימס, איך אומרים אותם? האמת שאני לא יודע. רד ווימס? לא יודע, אבל הם תמיד להקת הבית שלו בשנים האחרונות, וכל הסרטים הוא עושה איתם, והפעם הרגיש שהנעימת נושא, אני לא יודע אם שומעת אותה, שזה כן, כן, וואי, אהבתי אותה ממש. מצמרר. זה מדהים, אני ישבתי שם בקולנוע, בקרדיטים, ואני פשוט הייתי בשוק, אנשים הלכו והייתי כזה, אתם הולכים? אני גם ישבתי עד הסוף. נכון, זה מהמם, לא, אבל אני
הרצתי את זה בלופים. אני לא יודע אם שאר הסאונדטראק משתווה לטראק הזה, כי הוא כל כך טוב, אבל יש כמה שירים מוצלחים. הרגשתי שהם ליוו את המסע מאוד מאוד טוב. כן, האמת שאני כאילו פחות בן אדם של OST, כאילו נדיר שאני זוכרת, אני כן לגמרי בן אדם של שירי פתיחה וסיום, שזה כמובן לא כל כך טוב, לא נכון כל כך נכון לסרטים, אז, כן, פחות אז עובד. כאילו, אז אני פחות שמה לב, אלא אם כן זה באמת יוצא דופן, כמו שאמרת, הנעימת נושא של הסרט, אבל כן, די נדיר ש-OST כאילו הוא מתבולט לי בצורה הזה, כי בדרך כלל, אם הוא לא מפריע, אז הוא פשוט עובר לי כזה, ככה, אני לא... משרת את המטרה. כן, נדיר שאני חושבת שמשהו יוצא דופן, זה קרה לי אולי, לא יודעת, פעמיים בחיים, בסטארלייט כמובן, ובמייד אין אביסט כזה. מייד אין אביסט, הסאונדטראק, כן, במייד אין אביסט אני כאילו ממש זוכרת שישבתי באיזה קטע של הסדרה, וזה באמת הקטע שאני עד היום זוכרת מהצפייה הראשונה שלי כקטע הכי משמעותי מבחינתי, וזה חלק זכות גדול מאוד בגלל ה-OST שהיה שם באותו רגע. כן, קווין פנקין פשוט יודע מה הוא עושה, תמיד כן. לשחלל את עצמו זה מטורף. אבל כן, אני חושב שאני מתייחס לזה בעיקר כי בשם של האחי הסאונדטראק מאוד מאוד נוכח בסרט, היו... כן, היו המון שירים. ארבעה או חמישה שירים, כן. כן, כן. ונאדה מונאיה עדיין אחד השירים האהובים עליי אי פעם באנימה בכלל, אז היה רף מאוד גבוה, אני חושב שסוזו מכן הצליחה להגיע אליו מבחינתי, ומה, את רוצה שאני אכנס לספוילרים? הגיע הזמן לפתוח לנו. יאללה. הגיע הזמן לפתוח את הדלת. חברים, אז הרצת ספוילרים, אז לא ראיתם את הסרט. וואי, וואי, להוציא את התולעת ואת כל הגוף הענקי שלה. אז חברים, מי שעוד לא ראה את הסרט, ממליץ לצפות, נראה לי גם ליה ממליצה. מאוד ממליצה, כן. אז אם אתם עוזבים אותנו, תחזרו אחרי שסיימתם לראות את הסרט, באמת מומלץ, תפסו אותו על מסך גדול. וטוב, ליה, בואי נפתח על הסרט. יאללה. כמה מעצבן דייג'ין מאחד עד עשר? וואי, דייג'ין היה ממש מעצבן. ועשו לו כזה מיני רידמפשן ארק, וזה לא עבד עליי. סניתי את זה, סניתי את זה. לא סניתי הרבה דברים בסרט, אבל סניתי את זה. לא, אני כאילו, הקטע ש... יש את הקטע שהיא כזה תופסת אותו ועומדת לזרוק אותו, נכון? אז אחותי הקטנה היא ממש רגישה לחיות וזה, וכאילו שמעתי אותו עושה כזה, לא, כאילו שלא, היא לא דרכה אותו בסוף, ואני כאילו בראש שלי, כן, תזרקי אותו, כן. אני גם, הייתי כזה, מגיע לך. כן, לא, גם... כי הוא לא מרגיש כמו חתול, הוא מרגיש כמו נבל במסווה של חתול, אז זה היה קצת כמו קיובי. ממש כמו קיובי. וגם נותנים לו שורות, מה זה מגילות? כאילו, שהוא אומר לסוזו, אם לא תעשי משהו, כולם ימותו, את רוצה שכולם ימותו? כן, כאילו, זה מה שהכי מוזר לי, כאילו, זה גם מה שהרס את הרדמפשן ארק שלו מבחינתי, כאילו שהוא אומר שהוא עשה את זה בכוונה כדי שהיא תעשה משהו ושהם, כאילו כדי לעזור להם, אבל לא צריך להיות מניאק כדי לעזור להם, כאילו, לא הייתה למניאקיות שלו פואנטה. זה הרגיש כאילו גם מאוד מאוד פוזסיב לסוזומה, לרמה ששוב הוא הפך את סוטה לכיסא, והוא... יותר נכון, הכניס את סוטה לכיסא. כן, אבל כאילו, כל העניין של להיות מניאק לכולם חוץ מסוזומה, היה הרבה פחות מוצלח עבורי, בגלל שזה הגיע לרמה כמעט מוגזמת, כמעט פרודית. כן, זה לא היה צ'ארמי. גם כשסוזומה שנאה אותו, זה היה מאוד מוצדק, אבל אז שהפסיקה לשנוא אותו, אני כבר איבדתי אותה, כי הייתי כזה, איך את לא כועסת על הדבר הזה? כאילו, מצד אחד, זה לא ישר הפסיקה לכעוס עליו, אז בגלל זה הייתי יחסית סבבה עם זה, אבל כן, כאילו... כן, אני כן אהבת את הקרבה שלו בסוף, אבל אני לא יודע אם היא הרגישה כמו הקרבה שהורווחה, ויותר כמו משהו שציפיתי שיקרה, אז שמחתי שקרה. כן. רציתי בטובתו של סוטה. כן, זהו. האמת שאם כבר, אז אני חייבת להגיד שאני זוכרת שהגיע הקטע בסרט שהתולעת עומדת ליפול על כל טוקיו וסוטה כאילו הופך להיות האבן וזה, אני ממש הרגשתי, כאילו, לא יודעת, בהרגשה שלי הרגשתי שראיתי כל כך הרבה והרגשתי יחסית כאילו מסופקת ממה שהיה עד אותו רגע, שהייתי בטוחה שהסרט ממש קרוב ללהיגמר, לא שהוא נגמר באותו רגע הרגע, שהוא ממש קרוב ללהיגמר, ואז פתאום יש מלא סרט אחרי. יש עוד אקט, כן, אני ממש איתך. וואי, ואני כאילו, וואי, זה היה כאילו כזה, וואו, מה, איך, וואי, יש כל כך הרבה סרט עדיין. וואי, אני בול איתך, ואני, זה בדיוק הנושא שרציתי להגיע אליו כשאנחנו פותחים על הסרט, כי הרגשתי שהאקט השלישי שלו מיותר, וזה לא נעים להגיד את זה, כי זה לא אקט רע, יש דברים טובים שקורים שם, אני אוהב את הרואו טריפ, סריזה בדמות טובה, אני חושב שהסיום מאוד מאוד מספק, אבל אני כבר הייתי מסופק, זאת אומרת, אנחנו סיימנו את האקט השני, בטוקיו, ואני אמרתי, אוקיי, זה היה סרט טוב.
כן. צריך עוד חצי שעה אקסטרה הזאת. אני הייתי אומרת, טוב, אולי יש עוד 10 דקות, נבין איך אנחנו מחזירים את זאת לעצמו, וזהו, נגמר הסרט. אבל כאילו... לא. אבל לא. אבל לא. אני לא חושבת שהייתי קוראת לו מיותר, אבל הוא כן באיזשהו מקום מרגיש לא טבעי. כאילו הוא מרגיש קצת מאולץ, בדיוק. כאילו כן היה דבר שהיה צריך לסגור, היה דברים שצריך לסגור, אבל מצד שני הוא גם העלה שאלות שהוא לא ענה עליהם, שאם כבר אנחנו מדברים על העניין הזה, החתול השחור נגיד, כאילו, בסדר, איך הוא מכיר את הסבא, מה נסגר עם זה, כאילו... אז מי את הסבא, איך הוא הגיע לתוך הדודה שלה? אני לא הבנתי, אני עד עכשיו לא הבנתי. לא, הוא לא היה בתוך הדודה שלה. זהו, זה משהו שדיברתי עם החיות שלי, כאילו, זה נראה כאילו היה בתוך הדודה, אבל לפי דעתי, וכאילו משהו שבדיון חשבנו עליו, זה שלהפך, הוא כאילו, הוא הגיע מבחוץ, והוא זה שעצר את הדודה מלהמשיך, כאילו. מלהמשיך לצאת עליה. כי החתול השחור לא היה מניאק. כאילו... לא, אבל בבימוי, לפחות עכשיו הבימוי היה, זה הרגיש, כאילו. נכון, זה הרגיש. הוא יצא ממנה בדיוק כשהיא הבינה שהיא הגזימה. ואז הוא יצא, ואז התפרקה הבינה. כן, זהו, בגלל ש... כאילו, אני מבינה מה אתה אומר, וזה באמת המחשבה הראשונה שעולה, אבל פחות מרגיש לי כאילו הוא יצא, אלא יותר בקטע של פתאום אנחנו רואים אותו. כאילו, הוא כל הזמן היה שם, ואנחנו רואים אותו רק עכשיו. זהו, ובגלל זה אני טועה, כי כן הם זרקו שורה שהאלים האלה נמשכים לרגשות חזקים של בני אדם. אבל הרגיש לי שבגלל שכולם בטוקיו היו בפאניקה מטורפת, כי הייתה רעידת אדמה חזקה, למה שהוא דווקא יבוא אל הדודה שלה? זהו, יש כל מיני דברים בסרט שהם כזה לא ברורים, כמו נגיד כאילו, למה המפתחות כזה צריכים לעבור מקום כל כמה שנים, כל כמה תקופות? זה אחד מהדברים שרציתי שיחקרו יותר, כי הרגיש שכל הקונספט של האלים הוא מאוד מעניין באמת, כמו שאת אומרת, אבל מאוד מאוד... מחובר בדבק. כן. כאילו הם אמורים להיות המפתחות, והם מכירים את הסוגרים הקודמים, כמו שהוא דיבר עם הסבא, אבל מצד שני, הם לא רוצים להיות מפתחות יותר, אבל הם כן רוצים שיעזרו להם, חתול שחור היה עושה כזה, צריכה לתקן את המצב עם הידיים האנושיות שלך, ואני כזה, אבל חבר שלך הוא זה שהרס את המצב עם הטלפיים הפרוותיות שלו. כן. כאילו, אני לא יודע מה. יש הרבה דברים לא פתורים. יש הרבה דברים לא פתורים, והאקט השלישי הוא כאילו הנחיח את זה יותר, את כל הדברים הלא פתורים האלה. Mm-hmm. שכאילו, הם עדיין היו לא פתורים גם אם הסרט היה נגמר אחרי האקט השני, כן? אבל כן. זה שהיה אקט שלישי, הפך את זה להיות יותר מורגש. כן, חד משמעית. כאילו, אנחנו לא זרים לסרטים שלא מוסברים, נגיד, עתירה נעה, זה אחד שעולה לי ישר שיש שם מיליון שאלות שלא נפתרות במהלך הסרט, וזה כן. נשאר ככה. וגם שאם אתה לוקח הרבה השראה מג'יבלי בסרט הזה, יש אפילו את הנימת נושא של קיקי בסרט, ומדברים עליה ישירות. אז כאילו זה לא שהוא זר להשראה הזאת מג'יבלי והוא מכיר בה, ועדיין הרגשתי שבניגוד לסרטים של ג'יבלי, כאן זה לא קסום שזה לא מוסבר, אלא מתסכל. כן. כאילו זה קו מאוד דק ללכת עליו, אני מרגיש. כן. אני חושב שזה כאילו ניסו להסביר את זה יותר מדי. בגלל שהיה את כל הקטע עם סוטה, עם הספרים האלה. עם הספרים. כאילו הם הראו לנו מצד אחד שהידע קיים, אבל מצד שני הם לא נתנו לנו את הידע. בדיוק, והגיד שאם אתם כבר מציגים דמות של סבא של סוטה, שהוא כאילו נוכחות מאוד חזקה בחיים של סוטה, והוא מישהו שבאמת יודע הכל, והיה נראה שהוא יודע בדיוק מה הולך, הייתם צריכים לתת לנו יותר מרק, כאילו איך הוא ידע שסוזומה חוותה כניסה לעולם הזה בחיים, כאילו זה ניחוש שהוא הגיוני? נראה לי שזה הגיוני כי הוא הבין שהיא ראתה את התולעת וכל הדברים האלה. אבל זה אומר בהכרח שהיא הייתה בעולם הזה? כאילו אתה יכול לראות את התולעת רק אתה מגיע לעולם הזה? כי סוטה מעולם נכנס אליו. זהו. והוא ראה את התולעת. אז אני לא יודע, אתה מבינה? זה בדיוק. זהו, אצל סוטה זה היה נראה לי משהו יותר כזה גנטי, או שמשהו שהם לומדים תוך כדי, לא יודעת. ואצלה באמת, זה באמת משהו שעלה לי במהלך הסרט, למה היא כן רואה את זה ואף אחד אחר לא, ואז כאילו שזה באמת הוסבר, שהיא נכנסה לעולם הזה, אז אמרתי, אוקיי, מגניב, סבבה, אני מקבל את ההסבר הזה. אבל זהו, זה הסבר שגם לא תצריך, כי אני חשבתי שהיא רואה את הכל כי היא נגעה באבן מפתח. אני לא חשבתי על זה. וחשבתי, אוקיי, היא פתחה את הדלת והדלת תמיד נפתחות, ואז כשנגעה באבן מפתח, זה אפשר לראות את התולעת אחר. אז כאילו... לא כל ההסברים הייתי צריך, לפעמים זה כן טוב להשאיר את המסתורים, קצת שאנחנו מתחילים להסביר, סיימו להסביר. בדיוק, בדיוק. כן, אז זה, ובכלל כל הרוד טריפ, הזכרת האקט השלישי שהוא מרגיש מאוד מולץ, הרוד טריפ היה לי מאוד מוזר.
כי מצד אחד נהניתי ממנו, והבחירת שירים של סריזאווה נהדרת. כן, אין ספק. יש לו טעם טוב. מצד שני, היינו צריכים שהם ייסעו עכשיו 7 שעות להערת מגורים של סוזומה, כדי שנוכל לעשות את האקט הזה. כאילו, מרגיש לי שבגלל שהדלתות כל הזמן זזות, היה אפשר למצוא דרך אחרת להתחבר לסיפור האישי שלה, בלי לעבור את כל ה... כאילו, שוב, כמו שאמרתי, הייתי מגלח 20 דקות. אני חושבת שזה דווקא... היה ממש מגניב שהקטע האחרון ממש, זה כן היה איפה שהיה הבית שלה, והיא חפרה, והיא הוציאה את היומן, והדברים האלה, את הקטעים האלה אני אהבתי, האם היינו צריכים לראות אותם עושים את הדרך הזאת? בדיוק. זה אני לא בטוחה. לא בהכרח. כן. אני כן אגיד שזה היה לי מאוד מוזר, שאמא שלה בנתה לה כיסא ליום הולדת. זאת המתנה שלה הייתה נגרית. היא הייתה נגרית. היא לא הייתה נגרית, היא הייתה אחות. אבל היא הייתה גם נגרית, הם הזכירו את זה ממש בסרט. היא הייתה אחות והיא הייתה נגרית, כן. הזכרת לי נקודה, ושבתרגום לא היה שום נגרית, שזה כאילו, היה עובדת בעץ או משהו כזה, ואני כזה... את רואה, אז לא שמתי לב, חשבתי שזה תחביב שלה, לא שזה עבודה שלה. לא, אז... כאילו, יכול להיות שעשתה את זה בתור תחביב, אבל היא הייתה מקצועית בתחביב הזה. אוקיי, אוקיי, זה משהו אחר. כי פשוט לא יודע, אני יצאתי מהסרט והייתי כזה, למה היא נתנה כיסא להם הולדת? זה כל כך אקראי. כאילו, אני זוכרת שכשסוזום כאילו דיברה על אמא שלה, זה היה ממש, לפחות כאילו באיך שאני שמעתי את זה ביפנית, זה ממש היה דגש, היא הייתה אחות והיא הייתה נגרית. כאילו, אני לא זוכרת את שאר הדברים שהיא אמרה עליה, אבל את שני הדברים האלה אני זוכרת. אז זהו, בעברית אני לא יודע אם זה היה ככה, אבל אני כבר, אני לא זוכר בדיוק. לא, אני זוכרת שנגרית בטוח לא היה רשום, אבל זהו, אולי בגלל שהיה רשום עובדת בעץ, זה כאילו, וגם הכתובית הזאת עברה מהר. כן, הכתובית הזאת גם עברה מהר, אז עוד יותר. אוקיי, הכיסא כממנטו וכאובייקט בסרט דווקא, אני חושב שעשו בו שימוש די מוצלח. קודם כל לראות כיסא רץ עם 3 רגליים זה ממש מצחיק. זה ממש מצחיק. וכך שהוא קופץ על גלגל ענק ורוטף אחרי הטול. זה מגניב. מאוד משעשע. כן, לא. וגם הצילום היה מאוד דינמי וממש עקבו אחריהם, אני ממש מאוד נהניתי מזה. אני גם. מצד שני זה חפץ שהוא מאוד ספציפי, אז אפשר להבין למה היא נקשרה אליו כל כך הרבה. כאילו גם הצבע הצהוב הזה שאמרו שם שמחה וחיות ואושר, וגם הקישור הזה לאימא שלה, שאומנם היא כן מתחילה לראות את הדודה כאימא שלה, עדיין חור שעוד לא התמלא בלב שלה. כן. והרגשתי שהכיסא הוא דרך מאוד טובה, בגלל שיש לו רק 3 רגליים, חסרה רגל, זה מטאפורה מאוד פשוטה של משהו חסר אצלה עדיין שעוד לא, כן. עוד לא תוקן. גם... ואז כל הסוף של הסרט היה... אבל רגע, מה רציתי להגיד? רציתי להגיד שבקשר להזכרת של הצבעים שהוא צהוב, אז היה את הסצנה הזאת שרואים את האימא בונה את הכיסא והכל בשחור לבן, כן. עד שהיא הצבעה אותו, זה היה מגניב. הטריק הזה תמיד עובד עליי, לא משנה כמה פעמים השתמשו בו בקליפים, בסרטים, כשיש צבע פתאום בשחור לבן, אני כזה... כן, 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 וואי, אני לגמרי מבינה אותך. גם זה היה מאוד ASMR, כאילו כשהיא בנתה את הכיסא, שומעים את הצלילים של ההברגה והצבע, אני כזה... כן, לגמרי. אז כן, לא, אבל הסוף באופן כללי היה ממש מקסים, אני חושב. למרות שזה היה... קלישאה די צפויה שהיא פוגשת את עצמה וכל העניין הזה. זהו, אז אחותי אמרה שמההתחלה היא ידעה שהיא פוגשת את עצמה ולא את האימא. אני גם חשבתי שהיא לא פוגשת את האימא. כאילו היה לי ברור שזאת לא האימא, אבל חשבתי אולי זה סוטה, אולי זה זה, כאילו לא ישר עלה לי ברור שהיא פוגשת את עצמה. זה יכול להיות מעניין אם זה היה סוטה. כן. זה היה הרוח שלו היה מוצדק, כי יש לו שיער ארוך ויפה כמו אימא שלה. נכון, אני חשבתי שזה היה סוטה, כאילו. אבל... זה ניחוש מאוד טוב. אחותי ישר נחשה שזאתי עצמה וזה, ואני כבד, כל הכבוד, מה אני אגיד לך? כן, אני גם חשדתי, אבל זה לא מה, זה איך, והביצוע היה מאוד מוצלח, כי כן. זה הגיע עם הבנה של הדמות, זה לא הגיע סתם כרגע כזה דובדבן בקצפת, סוזה מעברה את התהליך, והיא הבינה סוף סוף מה יחסר לה, ועשתה את ההשלמה שלה עם זה, ורק אז הגענו לקטע שהיא נותנת את הכיסא, ואהבתי מאוד את הרגע הקטן הזה שהיא מתחילה להתפרק ולבכות לפני שהיא עושה את זה. ממש כן. ראו את הקושי הנפשי, שזה משהו שבדרך כלל לא רואים בסצנות האלה שאמורות להיות יפות וגרנדיוזיות. נכון. זה היה כאילו רגע מאוד מאוד קטן, וגם הבת של סוטה שם, משהו שם מאוד מאוד עבד לי, שאולי עבד לי למרות שהמחקסים בינה לבין סוטה ובינה לבין עצמה לא לגמרי נחקרת עד הסוף. כן, זהו, זה מזכיר לי ש... היה איזה קטע בסרט שהיא באה להציל את סוטה שהוא כיסא ויש את הקטע שהיא אומרת תקחו אותי במקומו או משהו כזה. כן, כן. ואני זוכרת שהרגע הזה היה לי, כאילו הרגיש לי טיפה too much,
כאילו זה כזה, את מכירה אותו יומיים ואת כבר מוכנה לחיות במקומו, כאילו אני מוכנה להבין את זה ש... שאת רוצה שהוא יחיה בכלל, זה אני יכולה להבין, לא יודע, את מאוהבת בו ואת רוצה שהוא יחיה, אבל כאילו, זה שאת חתיך, מוכנה... הוא מאוד חתיך. הוא מאוד חתיך. זה שכאילו את רוצה למות ושהוא יחיה, זה כבר היה טיפה סטרץ' מבחינתי. כן, אני חושב שהסרט הזה הציג הרבה הרבה דמויות שעושות דברים מאוד מוגזמים אחד כלפי השנייה, לא תמיד בצורה הגיונית, כי זה לא רק זה, זה התסמין הכי גרוע של זה, אבל כל אורך הסרט, נגיד העובדה שהיא מוכנה לנסוע עבור סוטה עכשיו עד לקובה, זה התחיל מזה, ואז פתאום סריזה מוכנה לנהוג 7 שעות עד לעיירה שבה היא נולדה, העובדה שהיא מוכנה לקחת את מקומו של סוטה, העובדה שכאילו... כאילו דווקא... לא יודע, היה שם הרבה... זהו, זה, אני מסכים עם... העובדה שהיא מוכנה להיות, לעבוד בבר קריוקי בשביל מי שהיא פגשה אתמול? כן, זה גם מהמוגזמים. מה בייביסיטר, אבל לעבוד שם? כן, למרות שמצד שני, זה דווקא אחד מהדברים היותר ברורים לי, כי בסופו של דבר, הבן אדם הזאת הביאה לה אוכל ומקום לישון והסיעה אותה, אז, אבל כאילו, וגם על סרי זאווה אני יכולה להבין שהוא היה מוכן לנסוע 7 שעות בשביל חבר שלו, מה שאני לא יכולה להבין זה שהוא האמין, שהוא האמין לסיפור כאילו. אבל ליה, הוא שמע חתול מדבר, אני ישר מאמין אם אני שמע חתול מדבר. פנקקים? זה היה רפרנס לפרסונה 5 וחתול מדבר, אבל לא משנה. אני קלטתי, אבל לקחתי את מופר מדי, כי אני לא זריז מספיק עם פרסונה 5. אני צריך לשחק את המשחק הזה. אבל מה שכן רציתי להגיד בנושא הזה, שאומנם המערכות יחסים קופצות מ-0 ל-100 הרבה פעמים, אז גם כן עזר ליצור חיבור רגשי עם הצופה, כי יותר אכפת לי כשדמויות לעשות דברים כאלה עבורו, אחת עבור השנייה. כאילו אני מרגיש שזה יותר אפקטיבי עליי כצופה, שדמויות מקציבות מעצמם. אצלי אם זה סטרץ, זה קצת מוריד לי, אבל כל זה לא נעשה, כאילו זה לא כזה וואן, הנה, לא יודעת מה, חצי שעה, אני יכולה לסבול את זה. כן, לגמרי. לא, אני חושב שזה היה מאוד מאוד מעניין כשהם כן נכנסו לעולם הזה, ולראות אותה מוכנה ללכת בשבילו ולהציל אותו, אבל אז גם לראות אותו מנסה לעזור לחזרה. כן. זאת אומרת, להציל אותה שם. כאילו זה הרגיש כאילו כן, הנכסיס שלהם אולי לא נבנתה הכי טוב שיש, אבל ברגע האמת זה כן הרגיש שיש ביניהם איזה חיבור. בגלל זה גם הסוף של הסרט היה מאוד מאוד חזק עבורי. גם עובדה שנפרדה ממנו והבטיח לראות אותה שוב, למרות שיש לו עדיין מה לעשות. והנסיעה חזרה ושהזכרת שהיא פוגשת כל האנשים שהיא חתה במהלך הדרך, וחובה איתם עוד דברים, ומכירה אותם לדודה שלה. כן. פשוט הרגיש כמו דרך מקסימה לסיים הכל. כן, ממש אהבתי גם שדודה שלה הייתה כזה, סליחה שכאילו, כאילו תודה שעזרתם לה, סליחה שהיא העמיסה עליכם, כל מיני כאלה, זה גם היה נכון, עם המבוגרים יותר כאילו. ואגב, שזכרת את העולם האחר, זה הזכיר לי איזו תיאוריה שהייתה לי, אני רוצה לשמוע את דעתך. הרי בעולם האחר יש את האזור היפה, החשוך, עם הדשא, נננה, והיה את האזור עם המלא הריסות ואש וספינות על גגות, כאילו, של דברים. כן, שזה ממש מוזר, אבל אני כאילו חשבתי, התיאוריה שהייתה לי, שהאזורים עם ההריסות, כאילו, זה כאילו, הצד השני, שנגיד, מלא דברים נהרסים ברעידת אדמה, אז חלק מהריסות נשארות בעולם האמיתי, אבל כל הדברים שנהרסו בפועל, מגיעים לעולם השני. ככה אני חשבתי על זה. וואו, אני לא חשבתי על זה. אוי, זה מגניב. כן, כאילו זה הרגיש לי כזה, כאילו כמו תמונת מראה כזאת, שכאילו הדברים לא נעלמו לגמרי, הם פשוט הרוסים בצד השני. זה מגניב, זה מגניב, זה לא מה שאני חשבתי, אבל זה מעניין. מה אתה חשבת? אני חשבתי, הרי התולעת כשהיא מתפוצצת, היא הופך להיות מים, נכון? כן. יורד גשם. כן. אז אני חשבתי זה כמוד, שזה קשור אולי למים, אולי לאוקיינוסים, ואז כל הדברים שיש שם זה דברים שכאילו שקעו במים, או בגלל שיש רעידת אדמה, יש גם דיבור על צונאמי בשלב מסוים. כן, כן. אולי הדברים שטובים לתוך הצונאמי, זה הדברים שמגיעים לעולם האחר. שזה כאילו מה ששוקע, מה ש... במובן המטאפורי, מה ששוקע בזיכרון גם, כי יש הרבה עיסוק בזיכרון, כן. מה שמגיע למקום שבו כבר לא זוכרים דברים, ודברים נהלסים. זה גם מגניב. כן, אני... זהו, זה, אני אוהב שאפשר לפרש את זה בדרכים שונות, שלא מסבירים את דווקא. את רואה, זה נגיד משהו שהם לא מסבירים עד הסוף. ואתה לא מרגיש שהוא צריך הסבר, כן. בדיוק, כי הוא מקום מיסטי כזה, הוא קסום, הוא לא ידוע, זה דווקא מעניין. אני כן חושב שהעובדה שהגיעה לשם בתור ילדה, זה קצת כאילו מרגיש לי כמו תירוץ לילדתי נוח, כי בחיים לא שמענו אנשים שנאבדו שם במערך הסרט,
כאילו זה לא משהו שהרגיש כמו חלק מהלילה, עד שהוא היה חייב להיות חלק מהלילה. כן, כן, אני יכולה להבין. ולפחות אם היא הייתה שם והייתה פוגשת את דייג'ין, שהיה לו חיבור אליה מסתבר, או כאילו משהו שהיה תורם לילה בדרך נוספת, הייתי מרגיש שזה יותר מוצדק, אבל זה היה מנותק לחלוטין, ותרמק לסיפור האישי שלה. כן. אז זה היה לי חבל. כן, אני יכולה להסכים את זה. דייג'ין, אני מרגיש שהוא מאוד מפוספס, האלים היו ממש מגניבים. האל שהפך לנמר ענקי ונלחם בתולעת? הולי שיט. כן. זה היה ממש מגניב. כאילו, לא היה לו אופי, אז לא היה כל כך חפש. סדייג'ין. סדייג'ין, תודה. אני תמיד שוכח איך קוראים לו. אבל נגיד, דייג'ין הפך להיות גם משהו גדול, כל פעם כשהוא הוציא לצוזום, לא הבנתי למה הוא הפך. זה היה נראה כאילו הוא הפך לקרית אוויר, סתם, האמת שלא חשבתי על זה. לא, כי אני שמעתי תיאוריות שהוא כאילו נראה כמו סדייג'ין, אבל הוא הקטין, כאילו הוא קטן בגלל שהוא מחפש את החום והאהבה שהקטינו את החזרה לגודל נורמלי, וכל פעם שהוא עם סוזומה הוא רוצה להגן עליו והוא חוזר חזרה. כאילו יש הרבה תיאוריות שרצות לגבי הדברים האלה. הבנתי, וואלה, זה לא יצא לי לראות האמת. אבל כן, זהו, שוב, בגלל זה אמרתי, זה כאילו עולם שהייתי רוצה שהוא ימשיך לפתח, כי יש משהו מאוד מעניין, הרבה יותר מסרטים אחרים שלו בעיניי. אני חושב שהוא עלה פה על הדרך שבה הוא מאוד משלב באורגניות את השינטו ואת האלים היפנים בתוך עולם כזה. זה נעשה בעבר, כן, אבל איכשהו פה זה מרגיש כאילו זה עובד, אולי בגלל דלתות שהן מאוד מסתוריות, וזה משהו שמאוד מאוד אפקטיבי. כן, כן, אני מסכימה עם זה. אבל כן, יש לך עוד משהו להוסיף על הסרט? נראה לי שלא, האמת שמפתיע אותי שדיברנו עליו כל כך הרבה. אני חושב שהסרט ממש טוב. כן, אני מסכימה. אני חושב שזה הכי לא של שינקה, אבל... כאילו, מאוד מאוד נהניתי ממנו, וגם יש לי בעיות עם העלילה פה ושם, עם דמויות, ועדיין סרט שעבד עבורי וסחף אותי. אני מסכימה. אולי הזלתי דמעה או שתיים ככה בסוף, אולי. אני לגמרי הזלתי דמעה, דווקא לא מסוזומה הגדולה, אלא מסוזומה הקטנה, כשהיא מתחילה להגיד, אמא שלי עובדת בבית חולים, וואי, זה שם כאילו, וואי. הלב שלי, הלב שלי. אז אני כשהגדולה התחילה לבכות. זה מתי שאני אבל כן, לא, אני חושב שהסרט הזה מוצלח, ואני ממש ממליץ עליו. אני גם. וששינקה ימשיך לעשות סרטים כאלה, ולא כמו... ושהם ימשיכו להגיע לארץ. זהו, ולא כמו לדעת מזג האוויר שלו, שהיה פחות טוב. אני אשלים אותו. תשלים אותו, תשלים אותו ותחזור להגיד לי מה אתה חושב. נעשה פרק גם, נעשה בונוס עליו. יאללה. אבל כן, אז זה היה הפרק, בקווים שנהניתם, אתם יודעים איפה למצוא אותנו, קצת הטלגרם פתוחה, אם אתם רוצים להמשיך לשאול אותנו שאלות, להמשיך את הדיון שם. אם אתם רוצים לראות את אוסף הסטארלייט הענק שלי, בואו לבקש. היא שולחת אותו כל הזמן, תבואו, תעשו לו לייק, היא צריכה את החיזוק החיובי. לא, סתם, סתם. אנחנו מאוד כיף בקבוצה, תבואו. וגם אם לא, אנחנו שמחים שהקשבתם, שמחים שהייתם פה, ותודה על ההאזנה. תודה שהקשבתם, ביי ביי.